נעים להכיר. קוראים לי אילן טויביס, ואני במועצת התלמידים של מקיף אורט א' אשקלון. גם בימים קשים אלו, אנו פועלים למען התלמידים והחברה. רציתי לספר על היוזמות ועל הפעילויות שעשינו במהלך מלחמת חרבות ברזל. פתחנו במיזם אח בוגר, שבו תלמידי חטיבה העליונה התקשרו לתלמידי חטיבת הביניים ושאלו לשלומם. הפעלנו חדרי בריחה בנושאים מגוונים בחטיבת הביניים, ואף יצרנו קשר עם בתי הספר המזינים שלנו, נווה דקלים ונאות אשקלון, והעברנו את הסדנאות לכיתות ה'-ו' בבתי הספר. פרסמנו סרטוני חיזוק לחיילי צה"ל וכוחות הביטחון ולצוותים הרפואיים. ביום הולדתה של אביגיל לידן, שהייתה בשבי חמאס, חגגנו את יום הולדתה ובירכנו אותה בתקווה שתשתחרר מהשבי. עם חזרתנו לבית הספר, נציגי המועצה כיבדו את התלמידים במשהו מתוק ובשירים ברוח התקופה. התלמידים גם כתבו פתקים אופטימיים, אותם תלינו על לוח בבית הספר. ביום ההוקרה לפצועי צה"ל, ארזנו ספרים ושוקולדים, ויצאנו לחלק אותם בבית החולים. שלחנו חלק מהמתנות לבית לוינשטיין, לתל השומר ולמספר נכי צה"ל תושבי העיר. תלמידי בית הספר גם כתבו גלויות, שאותם שלחנו לפצועי צה"ל. לכבוד חג החנוכה המתקרב, פתחנו במיזם על הגבורות ועל הנפלאות, שבו כל כיתה בוחרת באחד הגיבורים שנפלו במלחמת חרבות ברזל, והתלמידים כותבים על לוח פדלט הקדשה לאותו גיבור, לזכר גבורתו ועל המשך הפצת אורו. בחטיבת הביניים פתחנו במיזם המרוץ לאור. במשחק יש חידות, והכיתה שתענה הכי הרבה על החידות, נכון ובזמן הכי מהיר, תזכה בפרס. אנחנו, מועצת התלמידים, מקיף א', נפגשים באופן שוטף וחושבים על פעילויות גם בימים אלו.